שלום כאן דני בן יצחק, אנו פותרים כעת את שאלון במתמטיקה של סיום כיתה ג' משנת תשס"ז. נא לכתוב את שם התלמיד, כיתה, מי שלומד אצלי, נא לכתוב גם את התאריך ואת השעה, שעת התחלה ושעת סיום. אני דני בן יצחק כאמור, כתבו את הכיתה שלכם ובואו נתחיל, בהצלחה. חלק א', פיתרו את התרגילים הבאים, שאלה אחת, סעיף א', 999, ועוד אלף. אז כבר שאני קורא את התרגיל, אני שם לב שאם הסדר היה הפוך והיה לי אלף ועוד תשע מאות תשעים ותשע, אז הייתי קורא אלף תשע מאות תשעים ותשע, ואז אפשר לכתוב זאת כך. וזה לא צריך להסתבך יותר מדי. בתרגיל הבא, סעיף ב', כתוב לי תשע מאות תשעים ותשע ועוד מאה. מי שמזהה שאפשר את תשעים ותשע ואת האפסים לחבר ולקבל 99, ואת ה-9 ועוד 1 זה 10, אז הוא יכול ישר לכתוב 1099. מי שלא שם לב לזה מיד, הוא יכול לכתוב 999 ועוד 100, לחבר במאונח, ואז 9 ועוד, 9, זה, 9 ועוד 0 זה 9, 9 ועוד 0 זה 9, 9 ועוד 1 זה 10, אז 1099. פה באופן דומה, 999 ועוד 10, 9 ועוד 0, 9, 9 ועוד 1 זה 10, רושמים 0 וזוכרים 1, 1 ועוד 9 זה 10, אז זה נותן לי 1,009. שאלה 2, 378 ועוד 425. כאן 378 ועוד 425 שווה ל-8 ועוד 5 זה 13, רושם 3 זוכר 1, 1 ועוד 7 ועוד 2 זה 8 ועוד 2 שזה 10, רושם 0 זוכר 1, 1 ועוד 3 ועוד 4, 8. אז התשובה היא 803. שאלה 3, כתוב לי 476 פחות 208. אז 6 פחות 8 אני לא יכול, אני הולך ל-7, את ה-7 אני הופך ל-6 ומעביר עשרת יחד עם ה-6 זה נותן לי 16. שימו לב ש-76 הפך ל-60 ועוד 16, שזה גם 76 כמובן. ואז נחשב 16 פחות 8. זה שמונה, שש פחות אפס זה שש, וארבע פחות שתיים זה שתיים. סיבלתי 268. קחו כמה שניות ודאו שהכל ברור, ונתקדם הלאה. אם למישהו יש שאלות הוא מוזמן להגיב בתחתית הסרטון, ובכל מקרה אני אשמח מאוד לקבל מכם תגובה אם הכל ברור לכם. בואו נתקדם הלאה.